מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין, פליי ממשיכים במלחמת הכוכבים, קדימה קונטיניו, אנחנו יכולים לשתות עכשיו בעלי חיים, לעוף איתם, לתת להם פקודות שיתנו מכות איך קוראים להם, לחיילים האחרים, וזהו זה, והכל סבבה. מה זה? איפה אני? מה? עפתי איתו פעם שעברה, לא? מה אני עושה פה? איפה אני בכלל? חזרתי לזה, אוקיי, נכון. עפתי איתו עם הדבר הזה, עם הזו, וחזרתי לפה, אוקיי, נכון, נכון, נכון. עכשיו אני צריך, מה עכשיו? בזה הקיצור די, עכשיו כאילו אני צריך להיות למעלה לפה. לפתוח את הדלת הזאת, אם מאמין. כאן, לפה באתי. כן, הנה, באתי מפה. הוא הטיס אותי לכאן, וממשיכים לפה נראה לי. מצפן זה. באתי מסביב. זה אפשר, הוא ירה עליי בלי סוף. זהו חביבי. זה פה הייתי, זה אפשר הוא ירה עליי. כן, ורצתי לשם. טוב. הופ. וואו, מי יורה ככה? בוא לפה. נפגע בהם או לא? הלך השריון. נפגע בו. טוב מאוד. זה. בוא לפה אותם. מה עם הציפור? אני צריך לרוץ ככה כאילו. איפה אתה? זהו חביבי. אני מאמין שצריך לרוץ על הדקיר, נכון? מה? אתה בא לפה או לא? בוא לפה! אני מאמין שצריך לרוץ פה על הקיר. אחלה. עכשיו להתאפס בו ולעוף נראה לציפור ההיא. This entire structure is the array. But what's it for? בשביל מה? עכשיו נגלה, אל תדאג. זה פותח את הדלתות. מה אתה עושה פה? תופסת, בוא נשחק תופסת. אופ, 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 אופ. איזה בלוקים יש לך, איזה בלוקים יש לך. לך נשם. יאכלו אותו? עכשיו תאכלו אותו. מה אתה אומר? זהו חביבי, סוף הסיפור איתך? זה צריך להזיז. take a look mal את צריך לחשוב את זה לפה נראה לי. כן, יופי. צריך לפתוח את הדבר הזה. יופי, זה פתח לי את הקיסטן לשמה. יופי, זה הקיצור דרך מצוין. לזה אני לא צריך. צריך לחשוב עוד יותר. יופי, אני צריך את הדלת הזאת עכשיו. אחלה. That did the trick. Let's move. Land move. אותו שחררנו, זה מצוין. עכשיו אתה יכול לעבור לצד השני, איפשהו יפיל אותך. וואו, כל זה בשביל, לעשות את זה? אני יכול לעבור פה בלי למות? נגיד. עכשיו אני יכול לעבור כאן, יופי. פה הוא הפיל אותי פעם שעברה. לא פעם שעברה, לפני כמה משימות. פה
כל זה בשביל לעבור את הדבר הזה, זה מטורף. אני צריך עוד קפסולות של חיים, יש לי רק 3 קפסולות, זה לא טוב. אני צריך עוד קפסולות של חיים, וצריך לחזור גם ל... איך קוראים לו? ליצור הגדול הזה שם במערה. מה אתה צריך? מה אתה מבסוט? מה אתה... עכשיו עם אלה יש מלא כאלה שאני יכול לעוף איתם. במפה הזאת, בהתחלה יש מלא כאלה שאני יכול לעוף איתם, מצוין, וואו. חכה שנייה, פה מה יש? יש פה את הגדול, אני יכול לשלוט בו. בוא, לאן אתה מביא אותי? בוא. פרוטקט מי. חבר'ה, הבאתי לכם פה חבר. אופה, פצצה. הבאתי לכם פה חבר, אהה. תן לו. טוב מאוד, תקיע עליהם. איפה אותו, יפה. מה? חבל שהוא פוגע בי. אם הוא לא היה פוגע בי, זה מצוין. אני אצליח להרוג אותך, אחי. אתה יודע שעזרת לי, אבל מה אני יכול לעשות? אני מצטער, מה אני יכול לעשות? הוא עוזר לי, כן, אבל מה אני יכול לעשות? הוא גם פוגע בי, הוא גם מנסה לפגוע בי, מה אני יכול לעשות עם זה? אם הוא לא היה רוצה לפגוע בי, אז לא הייתי הורג אותו, מה אני יכול לעשות? טוב, פה אין כלום, זה מוות, וזהו. פה מה יש? זה השבור פה, פה אי אפשר להגיע, יופי, מצוין, זה. אז רוב הסיכויים צריך להיות או לשם או לפה לדלת הזאת, מה הדלת הזאת עושה? פתוחה בכלל? הדלת הזאת פתוחה, היא מביאה אותך לכאן. מביאה אותך לפה, לדבר הזה שמסתובב, למה? אופה, יש שם קופסה. אני צריך לרוץ ובטח לזה, אני צריך קופסה שם. לא לשכוח לקחת את הקופסה הזאת. טוב, אני צריך להגיע לפה, לקפוץ ימינה. פה לא. פה זה מוות בטוח, אין מה לחפש כאן, אז רק לכאן. אני צריך להביא את הכדור משם? לכאן? רוב הסיכויים שכן. רוב הסיכויים שאת הכדור שם אני צריך להביא לכאן. רוב הסיכויים. טוב. זה מה? משהו סודי פה? לא. רוב הסיכויים אני צריך להביא את הכדור לשם, מפה לשם. רוב הסיכויים צריך להביא את הכדור משם לפה. דבר ראשון צריך לקפוץ. לקחת את הקופסה. מה? אתה לא מסתובב? לפה אולי? עוד אחד. את זה אני אקח דבר ראשון. חרב, מה אני צריך לחרב אותו? לפה אני יכול לקפוץ? יכול לקפוץ, אוקיי, מצוין, תביא.
זה ביתי. זה ביתי. אי אפשר לקפוץ, צריך לזרוק אותו לשם. אחלה. עכשיו את זה פה אני צריך לשים פה. זה לכאן. Same mechanisms powered Z's chamber. כן, כן. We're getting close. מתקרבים. עכשיו לשם. בוא לפה. זה לפה. נו, מה אתה מחרטט? the only ones interested in the array. דרונים של מה? מרגלים? מי מסתובב פה עוד? חוץ ממני. מה הדבר הזה? We've searched all over the array, buddy. This is our last stop. התחנה האחרונה. It has to be here. And if not, maybe Z does have a screw loose. יש פה סייב, זה כבר מצוין. אבל אני מנסה סייב, אני צריך רק לחזור ולחם עוד פה נגד החמרים האלה. מה לעשות? אין ברירה, עדיף לעשות סייב, כי לך ידע עכשיו יהרגו אותך ותצטרך עוד פעם מחדש לעשות הכל. בסקילים, מה יש בסקילים? תן לי לראות רגע. תן לי לראות מה בסקילים, חרבות, מה יש לי פה בחרבות? זה, זה, זה אני יכול לעשות? זה מה עושה? זה שולח את הדבר הזה ומעיף את כולם בו זמנית. זה טוב מאוד, זה מצוין. כן, זה מצוין, זה דבר ראשון אתה עושה. זה מצוין. הוא הורג את כולם במכה אחת, עם הסיבוב שלו, אתה מבין? זה טוב. זה מצוין. This must be where Centauri Kree intended to send Z. The key to Tantalor was sealed away for centuries now. Z הייתה צריכה להגיע עד לכאן? I did it. Sounds like the array is powering up. I'll give some answers. זי זאת הרובוט שהייתה לפני כן, אתה צריכה להגיע עד למקום הזה בשביל להפעיל פה את הכוח או מה? הנה, יופי, מישהו בא עכשיו. לא, חשבתי מישהו יבוא. הנה, הייתה צריכה לבוא לפה להפעיל את הדבר הזה, זי. מי זה שם הבחור? מי זה שם? ג'די? אל תשחרר אותו. זה מי? טוק טוק. תיזהר, תיזהר, תיזהר. מי זה? Welcome to Tantalor. It's beautiful. יפהפה. מה יפה? ערים וקצת זה. מה יפה פה? Not to let you name the next world we discover. Give it time. You didn't like me much at first either. Yeah, זה בטח הוא. Still out. וואו. איזה פרחים. זה כל כך יפה. Hard to believe this paradise was hiding on just the other side of the abyss. Come on. Boy. I want to show you something. אני רוצה להראות לך משהו. Renowned Jedi Knight Dagan Gara offers to be my escort on a... מה היא מתלהבת מכמה פרחים? למה איפה שהיא באה? אין לה פרחים? אין לה עצים? מה? How could I refuse? Without your guidance, I'd never have made it here in one piece. Oh, careful now. Well, someone might think you've learned humility. Opa, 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 חבר. מה? אני משחק פה עכשיו? לא. או שכן. כן. נכנסתי לאיזשהו חלום, בקיצור. אני יכול רק ללכת. לא, אי אפשר לקפוץ, אי אפשר לעשות כלום. זהו? כל כך זריז? לא, מה זה הפלשבקים האלה? Force is strong here. It's just as I told you.
We'll build the temple here. Yes. My thoughts exactly. Hey, Emmer. איפה ברח? איפה ברחת לי, נו? אם עוד נכנסתי בפנים. אם עוד נכנסתי בתוכה. לא, נכנסתי בתוכה בעצם. אבל יעשה לי פה, ראית? כאילו היה מסוכן כזה, היה לו גם ראש פה וגם ראש לשתי ראשים יש לו. כמו גורו, יש גורו כזה עם מורטל קומבט? עם ארבע ידיים? עם ארבע ידיים? זה כל כך יפה פה. זה מושלם. היא מתלהבת סתם מהדברים האלה. I've seen the galaxy Centauri. לא, הוא גדול, אי אפשר איתו. There are many worlds that the light of the Jedi does not reach. I'm going to petition the High Council to train initiates here. או, תראה שלו חזה. But it can be so challenging to access. What if something were to go wrong? Our temple will be a bastion for the order. עכשיו יש לו שתי עיניים, כמו אצל מורות. אתה מבין, יש לו ראש... הוא רואה גם מאחורה, גם מקדימה. צריך להגיע לקובייה הזאת, בקיצור. הנה, בבקשה. אה, זה אני הולך או מי הולך? They've been in there for hours. Council members are not known for their hasty judgments. Especially Master Ronsesis. My duel with the Gendai didn't take this long. You won in the end. Be patient. Not one of my strong suits. Well, if you're going to teach younglings, you had better learn. הוא נראה לי רשע שם פה. הוא נראה שלו פנים של רשע. אין לו סבלנות, אין לו כלום, מסתכל. I have faith in you. אני מאמינה בך. So does the council. Trust them to do the right thing. תאמין בהם שהם עושים את הדבר הנכון. What's wrong? מה קרה? הנה, זה מה שקרה. מתחיל כל הבלגן. Warn the others. We're under attack. אנחנו מותקפים. תודי לכולם. אנחנו מותקפים. תחת התקפה. אופה, איזה צבע יפה יש לך. צהוב, אצלי לבן. לבן הוא יותר טוב, לא יודע, לבן זה כוח האור. You're not here. את לא פה. אתה לא פה, מה? מי? You're not supposed to be here. אתה לא צריך להיות פה. הוא רואה אותי? Release me. תשחרר אותי. Please. בבקשה. מי זה אבל? הוא רע, לא, לא רע, כן רע, מי? מה קורה פה? למה הוא משחרר אותו אבל? אתה משחרר... אופה, איזה חרב. שלי? או שלא? אתה משחרר מישהו שהיה קלו בתוך המשנורקל עם כל הדברים האלה? אתה לא יודע אם הוא טוב או לא טוב. מי שם אותו שם? מי נעל אותו בפנים? איזה שנים בטח שם. מי אתה? מה עם תודה? מה עם תודה? מה עם תודה? אין תודה? לא מכונף. Do you must be Dagon Gera? Yes, I am. You are a Jedi? אתה ג'דאי? נו, לא, אני סתם מישהו. But things have changed since you've been gone. A Sith Lord corrupted the Republic. Turned it into an empire. They destroyed the Order. Vanda. Hunting down those of us that are left. But... You're here now. We can fight them.
הוא לא ילך. הוא ילחם נגדך, אני אומר. הוא נראה כזה פרצוף. יש לו פרצוף של אחד כזה שהולך לעשות משהו לא טוב. איפה היד שלו? למה הוא בלי יד? ומי קלע אותו שם בפנים? כן. אני חזרתי. The order is gone. I must return to Tanlor. What happened there? How'd you end up here? We were invaded. I held them at bay as long as I could, but there were too many. The battle was horrific. Still, we weren't beaten. Not yet. Not until the Jedi Council gave the order to abandon Tanlor and then refused to counterattack. They gave up on it? Yes. It was my discovery, my home, and they just expected me to throw it away. Dagon, wait. I refuse to obey you. I was betrayed by the one I trusted most. No, stop! אתה רואה? מה אתה רואה? מה אתה עושה? אתה רואה? הוא הופך להיות רשע. אתה מבין? חמור, גרם. למה שחררת את הדבע הזה? You know nothing of the force. גם יש את זה. מה אתה מתלהב? בואו עוד זהר ממנו. Face me. נו, עכשיו אני נלחם נגדה, מה אתה רוצה? Why resist? וואו. Still green, Slow motion. Meager. Trek. יש לי שתי חרבות, לך יש לי דבר כזה? לי אין. למה אני צריך לזה? איך חמקתי מן? מה הוויק? אני חצי חיים מורתי לך. Hey, BD. That wretched order will rue the day they betrayed me and forsook Tanlor. יאללה, קרא אותו כבר. חיצו. You've wasted my time. Trivial. Stand and fight. חיים אחרונים. Such a chore. You're wasting energy. חיים אחרונים. תחק. Inferior. Tanlor will be mine. אכלתי אותו. לא, אני לא אסור איתו עכשיו. בפוקס, אם אני אסור איתו זה בפוקס. אני על החיים על הקסקס.
will not be imprisoned again. איזה טעות שחרר מישהו ככה שהיה כלוא בהרבה זמן בתוך החרטה הזו. You dare stand against me? I'm not your enemy. על מה נלחמת אותו עכשיו שם? הוא רע כבר, הוא רשע, זהו, מחוק אותו, עזוב. Ravis, I should have known you would honor your oath. הנה, אתה רואה? סמוך עליהם עכשיו, למה שחררת את החמור הזה? איזה טעות. איזה טעות זאת הייתה בקיצור. The key to Tanalor. Could Kree have met Dagon? How could she entrust Tanalor to someone like him? איזה טעות זאת הייתה בקיצור. מזל שבאתי לפה ואני עוד חיים, אתה מבין? אם לא הייתי עוד חיים הייתי אוכל אותה פה עכשיו. תראה, אני על הקסקס, ממש על הקסקס. חיים, יופי. או, מילה לי מצוין, תן לי עוד קצת. טוב מאוד, יופי. מה עם סייב? אין סייב? חייאת. מפה באתי? קח את הדלת. לקפוץ על זה, או מה? תראה איזה נוף יפה, רואים, אבל ממש רואים הכל, קטלני. תעלה. תראה איזה מגניב, רואים הכל למעלה, מלמעלה. קטלני רצח, יפה. הופ, משחק טוב, אין מה להגיד. איפה עשו פה, מה זה? Tanalor was supposed to bring us closer, but all it did was divide our order. The council may have given up on you, but I know who you truly are, Dagon. דגן הזה כלב, זה מישהו, הוא נלחם איתי עכשיו, ראית מה עשה לי בכלל? You yourself have forgotten. She had such faith in him. At least she never had to see him fall to the dark side. נכון. איזה אמונה להאמין בדבר כזה, זה טעות, רצח, נו תראה מה זה, מה עושה, איזה בלגן. בוא, קח אותי לאנשהו. זה, הציפור הזאת זה כמו, זה כמו מצנח. אמין, אתה לא יכול עכשיו לעלות איתה עוד יותר למעלה. וסתם טס איתה מפה לשם, אוי, יש פה זרם אוויר. יש גם, הסתכלתי במפה את הגדול הזה, עכשיו אני יכול משהו לעשות איתו כי הוא נהיה לי בירוק. היצור הגדול הזה שם. בוא נעשה סייב. כמה זמן עבר? 30 דקות. נו, למה הזמן עובר כל כך מהר? לנוח. סקיל. סקילי, מה רציתי לעשות? רגע. זה תעשה. מה יש לי פה? בוא נראה. זה מה עושה? זה חרטה, אבל אני נראה לי אני חייב... לא, לא חייב לעשות את זה. אני יכול לעשות את זה, במקום זה. זה למשל שימושי מאוד. זה מאוד שימושי. זה מאוד שימושי, זה אני אעשה. אני אלך ככה, את האופציה האחרונה, אני לא אעשה אותה כי... לקפוץ עכשיו, אבל... זה קצת נראה, לא יודע. זה למשל יהיה גם מגניב. בטוח, אתה שולט בדבר הזה ואתה יכול להעיף אותה מרחוק, זה מצוין. זה פשוט מושלם. זהו? זהו.
מה יש לי פה? הגיע הזמן ללכת, כן. זה אני אקח. Looks like another shard. עכשיו לאן צריך ללכת? אלה עוד אני לא יכול להשתמש בהם? בדברים האלה אני לא יכול להשתמש עוד. אני צריך ללכת... אני צריך ממש לחזור לפה. אוקיי. אני צריך לחזור בחזרה לדבר הזה. אוקיי, בסדר. יש לי פה... מה עד פה יש לי? מה זה ה-X הזה? מה זה ה-X הזה? אי אפשר לעשות טלפורט. צריך לרוץ פה נראה לי על הדבר הזה. אי אפשר לעשות טלפורט, רציתי לעשות טלפורט. נו, למה? רציתי לעשות טלפורט ליצור הגדול הזה. לראות מה אפשר לעשות איתו. Tantalor is real. And maybe the last corner of this galaxy that's safe from the Empire. I wish you could have seen it too, BD. לאן הגענו? מה קרה? I think we just found our ticket out of here. זה? Easy. Easy, לאט לאט. אני לא אפגע בך. בראשון זה לא היה דברים כאלה שאתה יכול להתעסק עם בעלי חיים. איך הוא רץ? טיק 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 טיק. מגניב, בונה, יפה. לא היה, בראשון לא היה דבר כזה. בטוח מיליון אחוז. הוא יכול לרוץ מהר, הוא יכול... הוא יכול לקפוץ. הוא יכול להילחם? I bet we can clear that gate with a little boost from our new friend. לקפוץ לשם. נו? מה זה הרכב? You're just a softy, aren't you? זהו, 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 מה אתה קופץ? מה קורה? זה קטלני שאתה יכול לרוץ במקום לבעלי חיים? אלה אויבים או לא? לא יודע, אני עובר. כל מיני ביצעו... יש לך פה קפיצה משהו, ואז טק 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 לשם משהו. זה אזור חדש. רגע, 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 רגע. That's it. Come on. אז זה לאן מוביל אותי? Good, Neko.
נו, נו, אבל תפסתי, אבל תפסתי. הודבע או מה? בכי, אתה תתפס היום או לא? הוא דבר, הוא לא נתפס בדבר הזה. נשבע לך, הוא לא נתפס בדבר הזה. אתה צריך לראות ממש בדיוק על הדבר הזה בשביל להתפס. זה קצת דפוק. הוא לא נתפס על זה, בקיצור. איך, עזוב אותי. הוא לא נתפס על החרטה, זה לא, לא טוב. אני לא הגיוני, מה זה השטויות האלה? החרטות האלה, מה, אני צריך להיות ממש על הסנטימטר? הוא צריך לראות שאני לעד זה ולהתפס. Great find. צריך להגיע לסייב, בקיצור. יש שם עוד מקום, יכול להיות שאני אחזור לפה, אני לא יודע. הוא לא נתפס פשוט על החרטה הזאת. מקום פה ממש ענק, או, סייב את זה. יכול להיות שאני אלך לשם ואני אראה מה יש שם. זהו בקיצור עוד לפה? את זה נראה בהמשך? נתראה ויאללה ביי.